את מרבית הגזענות ואת מרבית הדברים, אני רואה את זה דווקא מהחברה היהודית, כלפי החברה הערבית. נדירים מאוד המקרים שחוויתי גזענות בתוך החברה הערבית. אני חוויתי אותה במעל ל-95% בחברה היהודית. לא הרגשתי שנאה, לא אמרו לי יהודי מסריח, למרות שכולם ידעו שאמא שלי יהודיה. אבל ערבי מסריח אני שמעתי הרבה כשלמדתי בבית ספר יהודי. אני פעיל גם פוליטית וגם חברתית כבר מעל ל5 שנים. את יודעת, הסיפור שלי הרי זה שאני גדלתי גם בחברה היהודית וגם בחברה הערבית. כלומר, כחצי-חצי, יצא לי, אני מכיר את הנקודת מבט של החברה היהודית וכנ"ל גם של הערבית. אתה היית מגדיר את עצמך כערבי או כפלסטיני? בגדול, אני מגדיר את עצמי קודם כל כבן אדם, אבל מי אני? ערבי שמחזיק בתעודת זהות, מחזיק באזרחות ישראלית. ישראלי אני מגדיר את עצמי, כן? אין לי בעיה להגדיר את עצמי ככזה. לגבי הזהות האתנית, תראי, אני יכול להיות גם זה וגם זה. אני לא יכול להתכחש לעובדה שהרבה פעמים, בעבר לפחות, היה בלבול בזהות. כלומר, מה אני? אני יותר יהודי, אני יותר מוסלמי. מה השפה שלי, מה הלאום שלי. היה את הבלבול הזה. בבית חגגנו את הכל. הכל. אני עשיתי בר מצווה, עליתי לתורה, ושבוע אחרי מצאתי את עצמי באל-אקצא, מתפלל. זה נשמע מוזר, אבל כן, אני לגמרי מחובר לאסלאם וליהדות, ואני מאוד אוהב את שניהם. מאוד אוהב. בעקבות המצב, בעצם הגזענות והכל, המון אנשים שהם חצי-חצי, הם פשוט מסתירים את החצי הערבי שלהם. אני לא מדבר עכשיו על לוסי איוב וזה, שהיא גם חצי-חצי וכאלה שהם פשוט פרסמו וכולם זה. אבל יש הרבה אנשים אנונימיים שפשוט מסתירים את החצי הערבי שלהם, כי ככה זה הרבה יותר קל. באמת, אני אומר לך, כיהודי, כשאתה נטו יהודי, זה הרבה יותר קל. אני חושב ש... אני מעביר לאנשים משני הצדדים, אגב, לא רק לחברה היהודית, אלא גם לחברה הערבית, אני אתן להם ככה פתח. למה קורה בחברה היהודית ומאיפה ומה מניע את החברה היהודית לגזענות וכל זה. רוב היהודים וגם כאלה שהייתי מחשיב כגזענים, לא אנשים רעים. ומה זה אומר עבורך להיות פעיל ממש? להיות פעיל זה להיות כל הזמן, לעקוב אחרי אירועים שקורים, כל הזמן לכתוב, להיות מעודכן, מה שנקרא. בפייסבוק אצלי אני גם כותב על חוויות אישיות. כל מה שקשור ליחסים יהודים וערבים, זה התחום שמאוד נוגע לליבי, מה שנקרא. אתה מהווה איזה שהם חדשות אלטרנטיביות לאנשים, נכון? כאילו, הם לא מקבלים את החדשות שאתה מציג ודברים שקורים במקומות אחרים. תראי, אני לא כתב חדשות, אבל אני כן, הפוסטים שלי מקבלים הרבה טראפיק, הם מקבלים הרבה חשיפה. ואני מנסה, כביכול, בפוסטים שלי להראות להם את הנקודת מבט של... איך מרגיש הערבי שגר כאן בישראל. לצד התגובות הטובות, אז יש גם את התגובות הרעות לצערי. קיבלתי איומים, קיבלתי המון כללות, קיבלתי המון... אפילו לא רק בפייסבוק, זה גם הגיע למצב שזיהו אותי ברחוב, ואיזה מישהי התחילה ממש לקלל אותי. אבל אני לא יכול להגיד שזה לא מפחיד. זה מפחיד, כי לכי תדעי על מי נפלת עכשיו, לכי תדעי איזה בן אדם מתקשר אלייך. ומצד שני זה גם די עצוב. זה גם די עצוב שבסופו של דבר בן אדם שמקדם דו-קיום ושותפות ערבית-יהודית, ובאמת מאמין בשוויון, אמור לחוות את התקיפות האלה. עד לפני חודשיים בערך, הפייסבוק שלי היה פתוח לכולם, ובעקבות הכללות, המון כללות שספקתי בפייסבוק, נאלצתי פשוט לשנות את זה שרק חברים יכולים להגיב. ובעצם בפייסבוק אתה מרגיש שאתה עושה שינוי? אני כן מרגיש שאני מצליח לשנות אנשים מסוימים, לשנות להם את התפיסה, לתת להם קצת לחשוב מזווית אחרת, לראות את הדברים בצורה אחרת. אז כן, אז בנישה הקטנה שלי אני עושה את השינוי הקטן, מה שנקרא אצל אנשים, וזה מרגש אותי לגמרי, זה כאילו גורם לי לניצוץ של תקווה כזה.